skill, I'm sure. הרב קרא את הספר? כן. מי שרוצה להגיע לזה, עלה מצטייר משלוש הפתעות משלשות. אחד כלפי העולם, אחד כלפי ביתו, אחד כלפי עצמו. ידידות האמת נבחרת, זה רגל מבחן, ואני מעריך את זה, ואני לא מדבר מן השפה הלכות, זה דבר שהוא חשוב ויקר, ואני רואה את הרוח השורה. לא היה